ברוכים הבאים היום לטקס היסטורי של חתימת הסכם גג עם המדינה, משרד האוצר, מינהל מקרקעי ישראל, משרד הבינוי והשיכון, כולם שותפים. כמובן תודה רבה לראש העיר המדהימה שלנו, שנתנה לנו אמון רב לעשות ולקדם את ההסכם הזה, הסכם שיפתח, ימשיך להציד את העיר נתניה קדימה. נתניה זה עיר שהתפתחה בצורה בלתי רגילה בשנים האחרונות, וההסכם הזה שמעניק לה, במסגרת הסכם הגג, 800 מיליון שקלים לפיתוח, לתשתיות, למוסדות חינוך, רווחה, כל מה שדרוש, הכסף הזה יזניק אותה לגבעים. אין לי ספק שעם ראש עיר כמו מרים פייברג, והנהלת עיר, ומנכ״ל, וחברה כלכלית כמו של העיר הזאת, אני בטוח שהכסף הזה הגיע למקום הנכון ויהיה תרומה חשובה לעיר נתניה, לתושבי נתניה, לאזרחים ובכלל לכל מדינת ישראל. אני רואה בהסכם הזה אירוע היסטורי. אנחנו סוף סוף מרגישים שיש לנו שותפים נאמנים בממשלה ובקק"ל, שרואים את מכלול הצרכים של העיר ומביאים שוב לתנופת בנייה עצומה. העובדה שיש בהסכם הזה כדי לתת פתרון לזוגות צעירים, וכמובן יש גם עדיפות לתושבי העיר, זה הישג עצום. בהסכם יש לנו 800 מיליון שקל שיועברו לטובת תשתיות ומבני חינוך, וההתייחסות היא לא רק למבני מגורים, אלא גם מענה לתעסוקה, גם מבני חינוך, מבני ציבור. אני חושבת שזה גם דואגים בהסכם לאיכות החיים, לא רק למקום לחיות בו. למעשה היה כאן שיתוף פעולה מאומץ בין קודם כל ראש העיר מרים פיירברג עיקר, בין משרד האוצר, רשות מקרקעי ישראל, כמובן החברה הכלכלית ורמי דואני, שבעבודה משותפת של בערך 5 חודשים הביאו אותנו היום לחתום על הסכם טוב שדואג לעתיד של נתניה ולפיתוח שלה.